חמוד. וגידי. אוריה. מה זה? זה של פיה. שלי. מה, לקחת לפיה את הכפות בגלל השם? יובלי, בוא נוריד את החולצה. שימה לעגלה. שימה לעגלה. בוא חמוד. אני הורדתי לך מה. הורדתי לך את החולצה. הורדתי. אז עומר, תביא לי. תביא לי עומר. מה מצאת? בישקוויט? מה זה? ביס? אוי, נפל. החצר החדשה שלנו שכולם נהנים בה. גפן ואליה. ממש כיף לנו פה. ומעיין שבתוך הבית, קוקו.